סרט לפני שנתחיל לדבר על כל מיני דברים? הנה גם. אני הכנתי קטע, לא סרט, אבל הדרכה לפורמט פקטורי, אבל אני מצפה שיותר חבר'ה יתפתחו. יופי, יופי. אז נחכה רגע. מרי, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומכם? מה קורה אצלך? מה נשמע? זהו, שלשום עשיתי חיסון, אתמול הייתי מחוסלת. אבל אם היה לך קורונה, אז למה... נשארו תופעות לוואי? מה? כן, הספייקים של הקורונה נלחמו עם הספייקים של החיסון. אהה. לא, הקורונה השאירה איזה תופעות לוואי, משהו? כל החיסונים שווים לתחת. קצת, יש לי מדי פעם עייפות וכל מיני כאלה, אבל בעקבות ההמלצה של בר הבא, שאני החלטתי כן ללכת לעשות חיסון, למרות שהם לא כל כך יכולים לתת חיסון למי שהיה לו, מטעמי כסף, לא מטעמי בריאות. טוב, אנחנו נחזיק לך אצבעות שתחזרי למיטבך. כן, כן, אני, בוא נגיד, ביום יום אני 90%, יש ימים שאני 70%. אהה. לא, אנחנו צריכים אותך ב-100. אנחנו תכף נראה, אם את עושה לק על הציפורניים, את בסדר. לא, אני הבאתי את היוגורט שלי עכשיו. היום זה משהו אחר. אתם יודעים שהיחיד בארץ כמעט, שקיבל את הזריקה לא ביד שמאל זה אביגדו. גם אני. גם שמאלית. אביגדו בא אליי ואמר אני רוצה לקבל את הזריקה בתחת, כי החיסון שווה לתחת. אני קיבלתי ביד ימין, כי אני שמאלית. האמת היא שאפשר, אבל זה לוקח יותר זמן, עד שאתה מפשיל את המכנסיים, ואחות בודקת מה יש שם מקדימה, מאחורה. אוקיי, חברים, מישהו רוצה לעשות, לשתף אותנו עם איזה סרטון, משהו? למה אתה מתכוון? אני אספר לכם. אוקיי, טוב. אני רוצה לספר לכם שאתמול היה כנס ארצי של יוחאי, של האגודה הישראלית לטלוויזיה קהילתית, להתייעץ עם חברי המערכת השונים של כל הקבוצות בארץ, איך לבנות את תוכנית העבודה לפרק הזמן הקרוב של הקורונה, בהובלה של האגודה הישראלית לטלוויזיה קהילתית. הם התנתקו השבוע מהזום של ראשון לציון, הזום של ראשון, שלישי וחמישי, והם ביקשו לשמוע מה, איזה סוגים של פעילויות רוצים החבר'ה השונים שהאגודה תקדיש להם זמן. והיה שם דיון מאוד מעניין, היו שם מעל 50 חברי ועדים, מערכות ועניינים, זה התנהל בשלושה חדרים, אני לא ידעתי שאפשר לחלק זום מרכזי לחדרי דיון. כן, כן. אז אני אלמד את זה אצל גבריאל. בכל אופן, אני ריכזתי חדר אחד, רונית סלניקיו ריכזה חדר אחר, וענת ווגמן ריכזה חדר אחר, וניהלנו שם בשעה הראשונה שיחות בחדרים השונים, כל חדר היו בערך 25-30 חבר'ה, ו... אני יכול להגיד לכם מה ביקשו החבר'ה להקדיש. התוכנית של יוחאי היא כזאת שכל יום ראשון בשעה 17:00 יהיה מפגש רק של חברי הטלוויזיה הקהילתית. לפי הנושאים שהחבר'ה ביקשו אתמול להקדיש להם, השתלמויות מקצועיות כאלה ואחרות. כרגע בימי חמישי יש מועדון הסרט שמפגיש... כל יום חמישי, מיקי סיפר על זה קודם. שלחתי בינתיים עוד פעם תזכורת. כן.
מועדון הסרט שמפגיש סרט ויוצר, שזה בעלות כספית סמלית של 25 שקל למפגש. בכל אופן, מה רוצים החבר'ה? אז חלקם רצו השתלמות מקצועית טכנית למקצועות ההפקה, צילום, סאונד, עריכה, כל מיני דברים כאלה. חלק גדול מהקבוצות דיבר על משהו שאני, דני לן, איננו לנו פה, אבל אנחנו מדברים על זה כבר הרבה, על איך מגייסים דור המשך לתלק. כי הקורונה פגעה קשות בכל הצוותים הוותיקים, והביאה לפרישה של הרבה הרבה יוצרים, שעד עכשיו החזיקו את הצוותים על הכתפיים, ובעקבות הקורונה הם פרשו. אמרו יפה שלום לטלוויזיה הקהילתית ופרשו. חלקם הגדול כתוצאה מזה שהם לא הצליחו להסתדר עם המשך עשייה טלוויזיונית בניצול הזום. מה שאני מנסה לעשות אצלכם כבר הרבה הרבה זמן ולא כל כך בהצלחה. והרבה חבר'ה נכנסו לתובנות שהגיע זמנם לפרוש, כי הם לא משתלטים על הטכנולוגיות החדשות, לא על הוואטסאפ, לא על הפייסבוק, לא על כל הדברים, ומחפשים. הייתה בקשה של טיפול ארצי בנושא של גיוס ויז'ואלס וחומרי ארכיון, שהם פטורים מהגבלות על שידור. כלומר, לנסות לארגן איזשהו מקום ולסכם איתו על זה שיהיה לנו ארכיון לויז'ואלס וקטעים ללא זכויות יוצרים. אחת ההצעות הייתה לעשות מפגשים, סדנאות הפקה אזוריות עם במאים כאלה ואחרים. היו כמה סדנאות כאלה, מרי, את השתתפת באחת כזאת, נכון? כן, כן, בפקיעין. בפקיעין, היו גם סדנאות בערבה. היה מדהים. והחבר'ה טענו שזו הצלחה גדולה. נכון. למרות שמתי מעט משתתפים בזה. ואני לא יודע איזה השלכה יש לזה על הפעולה של הקבוצות עצמן. זה, יש לזה תועלת למי שמשתתף באופן אישי. אבל לגבי הפעילות היצירתית בקבוצות האחרות, לא יודע. מה עוד היה שם? הייתה הצעה להפיק ערוץ 98 בלייב, שיהיה לו אתר כמו שיש לכאן, 11 ו-12 וכל זה, שגם לערוץ 98 יהיה מין אתר כזה, שבו בחלון אחד יהיה השידור בלייב של מה שקורה עכשיו בערוץ, ויהיה פינות לקבל מידע או כל מיני תוכניות כאלה ואחרות. מה עוד היה? הייתה בקשה של רכזי קבוצות להעביר להם השתלמות בניהול קבוצתי, איך לטפח קבוצה חברתית ומקצועית וכלכלית, משום שהמועצה לשידורים בכבלים שתמכה עד עכשיו בהרבה קבוצות, בשנים האחרונות הוסיפה דרישות דרקוניות, ובסך הכל בשנה שעברה רק 6 קבוצות קיבלו עזרה במימון הפעילות שלהם.
מצד שני, הייתה גם זווית ראייה אחרת, שאומרת שלהפסיק להסתמך על התמיכה של המועצה לשידורים בכבלים, ולהתחיל לבנות על ישויות עצמאיות שלא מותנות בפטרון על. אתם יודעים שאתם למשל קבוצה שמותנית בפטרון על. יש עוד כמה קבוצות כאלה שמוחזקות על ידי עמותות או עירוניות או אחרות, העמותה למען הקשיש, ויש קבוצות שמוחזקות על ידי משרדים עירוניים כאלה ואחרים, שבגדול הם קוצבים להם את התקציב, מממנים להם פעילויות כאלה ואחרות, אבל רוב הקבוצות בארץ מתנהלות באופן עצמאי לגמרי. כלומר, חבורת אנשים שמתאספת, רוצים להקים קבוצה, מקימים קבוצה, לא מקבלים תמיכה משום דבר, ובונים את עיקר הפעילות שלהם על היכולות של חברי הקבוצה. הם גם יודעים לצלם, הם גם יודעים לעשות תסריט, הם גם יודעים לערוך, הם גם יודעים לתפור מגזינים. וזה 80% מהקבוצות בארץ. אם לא 90, אם לא יותר. וזה, אחת הבקשות הייתה השתלמויות של רכזים, או של אנשים שאכפת להם, שרוצים להחזיק את הקבוצה, איך לנהל קבוצה כזאת. היו בקשות למיזמי שיתוף אזורים וארציים, מה שאני ניסיתי בשעתו לעשות, את האיגום של קבוצות השרון למשל. חשבנו אז בשעתו עם אלישבע לבנות מין מרכז פעילות באופן שלנו הנחמד והצנוע, שירכז השתלמויות לכל הצוותים של השרון, כפר סבא, רעננה, הרצליה, נתניה, חדרה, וזה לא צלח, אבל יש בקשה לנסות לארגן דברים כאלה מטעם האגודה, כלומר לחלק את הארץ לאזורים, ולנסות לעשות פעילויות משותפות לצוותים השונים, גם לערבב צוותים. צלם מהרצליה, עורך מרעננה, תסריטאי מכפר סבא, כל מיני זה, לעשות שיתופי פעילות כאלה, כדי להכניס קצת רוח חיים למרכב האינטימי מדי. אצלנו זו קבוצה שוקקת חיים, שקולטת, אבל יש קבוצות שהן בסך הכל 5-6 חבר'ה, שהם כל הזמן מתבשלים בבית של עצמם, ובשלב מסוים מרגישים כמו חתול שרץ אחרי הזנב שלו. כלומר, הם עושים כל הזמן את אותם הדברים, כל אחד עם אותה זווית ראייה וגישה שלו, וצריך לנסות לחפש. הייתה הצעה לייצר מיזמים עם רכזי התקשורת בבתי הספר השונים. הייתה הצעה איך לגייס אנשים שהם לא פנסיונרים לטלוויזיה הקהילתית. וזה אתגר. אני לא יודע איך, אבל יכול להיות שבאמצעות הזום זה פותח לנו אופציות להגיע גם אל אנשים שהם לא פנסיונרים בהכרח. מה עוד היה? זהו, פחות או יותר. הסיכום של היום היה מעניין, והשורה התחתונה הייתה שצריך לעשות מפעם לפעם שיחות בנושאים האלה כדי ליצור קשר שבין הנהלת האגודה הישראלית לטלוויזיה קהילתית והקבוצות בשטח. אז
ניסינו לסייע ליוחאי כמיטב יכולתו, אני מקווה שנצליח. ואחת הבעיות שהוא ציין, יוחאי, במפגש הכללי אחרי זה היה, התקציב שלו שהיה בשעתו של המועצה לשידור מכבלים, של 300 אלף שקל, הם קיצצו את זה לפני שנה ל-200 אלף, וב-200 אלף שקל האלה הוא מימן את מפגשי הזום הארציים של ראשון, שלישי וחמישי, כדי להביא אנשים אטרקטיביים שמאוד חשוב לשמוע אותם, ולצערו הרב אנחנו לא כל כך משתפים פעולה. ואחד החששות הגדולים שלו, שבמפגשים האלה של ימי ראשון וחמישי, יהיה לו מעט מדי משתתפים, ובעצם הוא ידבר אל הקירות, יחפש לעצמו קהל. כי, ואולי זה חלק מהקורונה, אולי לא, אנשים לא מגלים נאמנות לארגונים גדולים, נגיד בעדינות. כלומר, ברגע שאתה אנונימי ואתה נכנס לקבוצה שיש בה 1,000 משתתפים, אז זאת בעיה. אתם יודעים שנכנסים במסך, אם תסתכלו בפרטיסיפנט שלנו, מסך יכול להכיל עד 25 איש. אנחנו כרגע על הגבול, אנחנו 23. אבל ברגע שיש שני מסכים, והמנחה צריך לדבר ולשלוט על כולם, אז הוא כבר צריך לתזז ולהזיז מסכים מולו. וברגע שיש 15 מסכים, אין לך צ'אנס להגיע אל האיש שיושב במסך ה-15. לא תגיע אף פעם, בטח אם אתה מנחה. ולכן הגודל האופטימלי של קבוצה למפגשי זום זה 25 איש. מעבר לזה, יש בעייתיות כבר, כי אתה צריך לדפדף מסכים. אז אנחנו על גבול, ממש על הגבול, יש לי שלוש קבוצות שנמצאות על הגבול הזה, זה אתם, נתניה וחדרה, אבל כל שאר הקבוצות הם בהיקפים קטנים יותר. המפגשים של יוחאי הם כאלה שהם כוללים 150-200 איש. אתם יודעים שבטלוויזיה הקהילתית בארץ היום פעילים כ-800 איש. היינו בעבר 2,000 ויותר. אבל היום הוא מעריך פעילים כ-800 איש, כשהם מפוזרים על כ-150 קבוצות. 150? אם תחלקו את ה-800 על ה-150, תקבלו קבוצות מאוד אינטימיות של פעילים. ולכן אחד הנושאים שעלו באמת באופן מאוד קריטי אתמול, זה איך להוסיף כוח אדם. אז אחת הדרכים שאני מצאתי, לפחות אני חושב, זה אותם הקורסים של הסמארטפון. ואם תסתכלו על המסך אצלנו, אז יש שם אחת בשם ולה, שהיא במיוט, גם במצלמה וגם בסאונד. ולה, את שומעת אותנו? כן, כן, אני שומעת היטב. רצינו לראות אותך גם. בפעם הבאה, אני לא ראויה להופיע בציבור כרגע. ברוכה הבאה. אז קודם כל ברוכה הבאה, אני רוצה להגיד לכם שוולה היא פוטנציאל מאוד מאוד פוטנציאלי. תודה. פוטנציאלי לעשייה טלוויזיונית רצינית. יש לנו את אליזה שהיא ותיקה כבר. היא מחייכת לה. יש לנו את אלכס מיטלמן שהוא ותיק עוד יותר, שהוא יצטרף אלינו. יש לנו את לאה,
שהצטרפה, ויש לנו את מימי. ואלכס? מה אלכס? הנה, היא מרימה אצבע, לרמוז שהיא קשובה אלינו. זאת אומרת שאנחנו הצלחנו להוסיף כוח של איזה חמישה, אני מקווה יותר חבר'ה נוספים, שאני הבטחתי לדני שברגע שיהיו לנו 10 חבר'ה נוספים, ואנחנו נכנסים לקורס הפקה טלוויזיוני רציני, כמו שעשינו בעבר, לכל החבר'ה החדשים שמצטרפים. אבל בינתיים, הייתי מאוד מבקש מכל חברי הקבוצה לנסות לשתף ולאתגר את החבר'ה שהצטרפו זה עתה, גם לעשייה טלוויזיונית שהיא לא סרטוני קוויק, אלא סרטים ממש. לאה כבר עושה בזה צעדים מאוד מתקדמים. אלכס הוא בכלל עם רקורד בעבר, אבל חשוב מאוד, חשוב מאוד להיכנס להפקה. אני מדבר על מיכאל, אני מדבר על מיכה שכבר עשה כמה סרטים וצריך לחזור לעשייה, וחשוב מאוד יקיריי באמת לשמר את מיומנויות העשייה. והדגם האחרון ששלחתי לכם של נושאים כאלה ואחרים, אני כבר אשלח לכם עוד פעם את התזכורת, כי אצלכם עד ש... אחרי זה הודעות, ברוך השם. וזה... סיפור שלם, אי אפשר למצוא... איפה זה, איפה זה, איפה זה? תכף אני אמצא. אתה יודע שאפשר לסמן הודעות חשובות בכוכבית, וזה יוצר מאגר של כל הדברים החשובים לך. כן, יש עכשיו קורס של אשר קרימולובסקי. ממנו לקחתי. הוא בדיוק דיבר על זה בפעם הקודמת. אני עוקב אחרי הקורס הזה ושומר את עיקרי הדברים, ואני מתכוון להעביר את זה. אוי, מעולה, מעולה. כן, זה יהיה בטח יותר מהר. אין עליך, מיקי. זה נכון. הבעיה היא שבזום אצלי, יש לי לפחות 30 כוכביות. יש לי, אני עובד, שלחתי לכם, תראו את זה אצלכם, את הרעיון הזה. יש לי שני טלפונים. וכל פעם כשאני כותב תוכנית עשייה, אני מעביר את זה לטלפון השני. שהוא מנותק מהמערכת, אבל יש לי שם תוכניות לימודים מפה ועד להודעה חדשה. אז אני אלמד אותך, אני אלמד אותך בפעם הבאה לעשות קבוצה לעצמך. ויהיה לך שם רק את הדברים שאתה שומר לעצמך. נכון. יש לי, נו. זה בדיוק מה שעשיתי. לא צריך טלפון אחר, בטלפון שלך. בטלפון שלי. כן, כן, אתה פותח לעצמך. נכון. וואטסאפ לעצמך, ויש לך מה שאתה צריך. נכון. אנחנו... יכול כמה כאלו. נעבוד על הנושא הזה. מכל מקום, הדגם הזה שאני פיתחתי בשעתו, כשהתחלנו לעשות אותו על אתרים, הרחבתי אותו עכשיו, כמו שאתם רואים, להרבה הרבה נושאים נוספים, שפותחים אופציה לכל מי שרוצה לעשות משהו על משהו, והיתרון של הטכניקה הזאת, שהיא לא מכריחה אתכם לצאת לסיבובים מיותרים מחוץ לבית. והדוגמה של משפחת בת על הגנים בתחום של 1,000 מטר מביתם, היא דוגמה מאוד... מאוד מוצלחת לנושא הזה. אבל פתחתי לכם אופציות לכל משאלות הלב שלכם. מי שאוהב טיולים, טיולים. מישהו שאוהב אירועים, אירועים. מי שאוהב מקומות, מקומות. מי שאוהב פארקים, פארקים. מי שאוהב פעילויות, פעילויות. אין בעיה. היתרון החשוב
בעיניי, של עבודה לפי הדגם העשייה הזה, זה שהוא עוזר לכם לשמר את כל המיומנויות הנדרשות של תהליך ההפקה. גם לחפש רעיון לכתבה, גם לעשות תחקיר, גם לבנות תסריט קדם הפקה, שבאמצעותו אתה יכול להחליט, עוד לפני שאתה יוצא לצלם, איזה סוג של הפקה אתה רוצה, או רעיון, או שיחה, או מונולוג, או קריינות. ויש גם סוגים שונים לקריינות, אמרנו. קריינות מדוקלמת, קריינות מסופרת, כל הדברים האחרים. בכל אופן, את כל ההחלטות האלה אפשר לקבל בטרם יציאה לעשייה. ובסופו של דבר, עושים תסריט צילומים, או תהליך הפקה, איך אוספים את כל החומרים הנדרשים, חלקם מהמחשב שלכם, חלקם מהיוטיוב, חלקם מפה, חלקם משם, וחלקם בצילום בשטח. אין בעיה, ואז אתם נכנסים לתסריט עריכה. ובתסריט עריכה, מתחילים לקבל את ההחלטות הרציניות באמת. כי אני חושב שנקודת התורפה של כל העשייה הטלוויזיונית, לא רק אצלכם, בכל הארץ, היא הנושא של תסריט עריכה. אנחנו עובדים מאוד שבלונים, בעיקר עריכה כרונולוגית, ואנחנו שוכחים את כל החוקים החשובים של עריכה. אנחנו עורכים את רוב הסרטים שלנו כאילו הצופה הוא שבוי שלנו, והוא ממש לא. הוא ממש לא. אז זה נכון שאביגדור, כשהוא עורך סרט לכל מי שהיה איתו בטיול, או אחי עורך סרט לבני ביתו, או עמוס עושה לקבוצת הטיולים שלו, יש להם קהל שבוי. הקהל שיראה את הסרט מתחילתו עד סופו, כי הוא יחפש למצוא את עצמו בסרט, פה, שם, וזה, או שזה אירוע מאוד משמעותי בשבילו. אבל אנחנו עובדים מול קהל לא שבוי. עובדים מול קהל שאנחנו בתחרות עם הרבה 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 דברים אטרקטיביים נוספים לצפייה בסרט שלנו מסביב. חלקם בתחום הטלוויזיוני, חלקם בתחומים אחרים לגמרי. ולכן אין לנו ברירה אלא לנסות ולעצב תסריט עריכה שמתנהל בצורה מרתקת לגבי הצופה ובקצב הנכון. והקצב הנכון הוא מפתח. היה לי על זה שתי שיחות זום עם אלכס יקירנו. והוא קשוב, לשמחתי הרבה. יש לנו, הייתי אומר, הבנה. והסרט שאתם ראיתם, אלכס, יש לך את שתי הגרסאות? של הברווז, ברווזנו היקר. אתה על מיוט. אני מאמין שיש לי אותם. את האחרונה בטח. כנס לשיתוף מסך ותן לנו את הגרסה הראשונה. רגע, קודם כל אני אמצא שיש לי, שלא דרסתי אותה. אהה. יש לי אותה, אני חושב. יש לך? כן. אז בוא, תראה לנו את הגרסה הראשונה קודם. כבר.
זאת הגרשה? זאת הגרשה הראשונה. אוקיי. אין לך סאונד. שיתוף מנ... כן, רגע. אם תעלה עם הסמן שלך למעלה, לירוק. כן, כן. ירד לך המסך השחור, המור. כן, כן. בסדר, אוקיי. There once was an ugly duckling with feathers all stubby and brown, and the other birds in so many words said, get out of town, get out. לא, זה לא הגרסה הראשונה. Get out of town. And he went with a quack and a waddle and a quack in a flurry of eiderdown. That poor little ugly duckling went wandering far and near, but at every place they said to his face, now get out of here, get out, get out, get out of here. And he went with a quack and a waddle and a quack and a very unhappy tear. All through the winter time he hid himself away, ashamed to show his face, afraid of what others might say. All through the winter in his lonely clump of weed, till a flock of swans spied him there and very soon agreed, you're a very fine swan indeed. A swan? Me a swan? Go on. And he said, yes, you're a swan. Take a look at yourself in the lake and you'll see. And he looked and he saw and he said, I am a swan. Whee! I'm not such an ugly duckling. No feathers all stubby and brown. For in fact, these birds in so many words said, the best in town. The best. The best, the best in town. Not a quack, not a waddle or a quack, but a glide and a whistle and a snowy white back. And a head so noble and a high. Say, who's an ugly duckling? Not I. Not I. יפה. זאת הגרסה הראשונה. תן את הגרסה השנייה. להגיד מה הערת לי על הגרסה הזאת? לא. אוקיי. אנחנו תכף נשמע אם החבר'ה ייתנו את ההערות הנכונות. אם המנגינה הייתה 5 דקות, אתה... הברווז היה גם 5 דקות. נכון. אביגדור, קיבלת את הנקודות שלך. לא פתחת את הסרט. רגע. אנחנו רואים את המסך שלך, אבל לא את הסרט. רגע, אני אקריא עוד פעם. לא, אתה צריך קודם לפתוח את הסרט. אוקיי. לעשות פוז, ואז לפתוח את המסך. אוקיי. קוראות זה. יפה.
There once was an ugly duckling with feathers all stubby and brown. And the other birds in so many words said, get out of town. Get out, get out, get out of town. And he went with a quack and a waddle and a quack in a flurry of eiderdown. All through the winter time he hid himself away, ashamed to show his face, afraid of what others might say. All through the winter in his lonely clump of weed, till a flock of swans spied him there and very soon agreed. You're a very fine swan indeed. A swan? Me a swan? Go on. He said, yes, you're a swan. Take a look at yourself in the lake and you'll see. And he looked and he saw and he said, I am a swan. Such an ugly duckling, no feathers, all stubby and brown. For in fact, these birds in so many words said, the best in town. The best, the best, the best in town. Not a quack, not a waddle or a quack, but a glide and a whistle and a snowy white back. And a head so noble and a heart. Say, who's an ugly duckling? Not I. Not I. כן, חברים. קוצר בשליש בלי לפגוע. מה? זה קוצר בשליש בלי לפגוע בכל הסיפור. דייקת בדיוק שליש. מה זה? דייקת בדיוק שליש. עוד יותר, נוסף איזה דקה אחת, לא יותר. לא, תקציב. עד החילק. אני? עד החילק. יש במנגינה הזאת, במנגינה הזאת, יש נקודות יציאה, כל דקה או אפילו פחות מדקה. יש פה סיפור. אני הצעתי להשתמש בגרסה העברית. אנחנו מדברים עברית. אז והגרסה העברית היא תואמת לגרסה האנגלית של ציפי. הבעיה שדני קיי וציפי שביט זה... אבל זה לא דני קיי, זה הסיפור. מה? מה את אומרת? זה לא דני קיי, זה הסיפור. יש פה סיפור. לא, לא. אני, סליחה. הביצוע של דני קיי הוא ייחודי. אני רוצה להגיד משהו לגבי מה שאנחנו רואים ומה שאנחנו שומעים. הסיפור שאנחנו שומעים זה על ברווזון מכוער שבסוף הופך לברבור. אנחנו כל הסרט רואים רק ברבור יפה. זאת אומרת, בין מה שאני מבינה ובין מה שאני רואה, יש לי משהו שמתגבר לי. אבל הוא התחלה בין ברווזים, ושם הוא שונה. אני רוצה להזכיר לך, מרי. רגע, גם אני רוצה להגיד משהו. אני מבינה גם את אביגדור, וגם את מרי. אלכס. לא, לא. אלכס, דווקא אני חושבת שהבעיה היא בראייה, בצילום. ועם מרי... אנחנו היינו באיזה מישהו שמלמד צילום, איך לצלם, מה לצלם. והבעיה פה היא הצילום, כי מה ששומעים ומה שרואים זה לא זהה. זה לא מסתדר. זה מסתדר בעוד איך. זה מסתדר בדמיון שלך. בסדר. לכן אביגדור אומר שכל הזמן רואים ברווז. אבל בעיניו, זה איך הוא רואה את עצמו, כשהוא משווה את עצמו לברווזים. נכון, נכון, אבל אפשר גם, בזווית הצילום, אפשר גם לתת, להראות מה הברווז חושב, וזה לא היה.
מה זה לא... מי רוצה לקרוא? ברווזים הוא ברווז מכוער. זה לא היה בצילום. זה היה ב... זה אנחנו שלנו. רינה, רינה. בוא נשאל את אלכס. מה היה קורה? אלכס, ברווזים, החלטת לעשות סרטון. אלכס, אל תענה כרגע כלום. תשמע את השאלות, אל תענה. אלה ברבורים. ויש שני סוגים של ברבורים. הוא לא היה פעם ברווז, יאללה עליכם. הוא תמיד היה עם הצוואר הארוך, ויש אחד בחואר. עם האדום על הפרצוף כזה. תקשיבו יקיריי. תקשיבו יקיריי. אני אתפלא עליכם. הוא תמיד היה ברבור, הוא תמיד נולד ברבור, הוא רק היה שונה מאלה שהקיפו אותו. ולכן בעיניהם הוא היה מכוער, וזה מה ששידרו לו, עד שהוא פגש את בני מינו. מיקי, מיקי, אל תסביר, חכה רגע. תקשיבו יקיריי, זה בדיוק הנושא שאני רציתי להקדיש לו סדרה של כמה מפגשים. כל מה שאתם מדברים זה על תסריט. ואני מזכיר לכם שבגדול, אני לא עשיתי את זה עם אלכס כי לא הכנתי את זה מראש, זה נפל. הייתי מבקש ממנו את החלק הראשון, את הגרסה הראשונה, להעיף את השיר של דני קיי ולשים סתם מוזיקה של ברווזים. איזה מוזיקה של ברווזים יש? ברווזים ברווזים, באו הביתה. אני העברתי פעם קורס לאורחים בשעתו. ואחד האורחים אמר שאצלו הקטגוריות במחשב למוזיקות מחולקות למוזיקה של מעליות, למוזיקה של סופרמרקטים, למוזיקה של ציפורים, למוזיקה של ים, למוזיקה של עצבים, הכל על נושאים כאלה. יש מוזיקה של ברווזים. כל אחד זה מוזיקה אחרת, אבל בשבילו זה היה מוזיקה של ברווזים. הבסיס לתסריט, יקיריי, לא יעזור כלום, זה סיפור. וברגע... שי, תראה, זה נשמע, לי זה נראה... ברגע... רק שנייה, אני אתן לכם לדבר, אין בעיה, זה המטרה שלי. ברגע שנבחרה המוזיקה שיש בסיפור, הוא כבר קיבל את הנקודות שלו. כלומר, אנחנו נצמדים לסיפור. עכשיו, יש כאלה שמסוגלים לראות סיפורים רק בעיניים ספציפיות. הדמיון לא עובד, כל הדברים האחרים לא עובדים, אלא אם מדברים על ברווז, תראה לי ברווז. זה כמו תוכניות בישול. כשאתה מלמד איך להכין תבשיל מסוים, ואתה אומר החומרים, ואתה שם סדרה של חומרים, אתה צריך להראות על מה אתה מדבר. אחרת הצופה יתנתק ממך. אמרנו שיש ארבעה סוגים של תמונות בהפקה טלוויזיונית. התמונה הראשונה זה בהתאמה למלל. זה התוכניות בישול. זה התוכניות של איך להחליף גלגל במכונית. זאת אומרת, קודם כל תראה אם הגלגל מפונצ'ר. עכשיו אתה חייב להראות גלגל מפונצ'ר, אתה לא יכול להראות ציפור. וכולי וכולי וכולי. הסוג השני של התמונות זה תמונות בהתאמה לנושא. אני מזכיר לכם, כשאתה מדבר על אהבה, אתה יכול המון תמונות. תמונות מעולם החי, תמונות מעולם הצומח, תמונות מאיזה עולם שאתה רוצה, ותמונות... הם שייכים לנושא. ותמונות מהנוף האנושי, אבל יש אהבה גם ש... אבל שהם שייכים לנושא. אביגדור, כל תמונות הנושא
קשורות לאהבה. הן לא ספציפיות, הן קשורות לאהבה. כשאתה מדבר על אהבה, אתה יכול להראות אמנון ותמר, ואתה יכול להראות זוג יונים, וכל אחד מבין שאתה מדבר על אהבה. זה ברור, אבל אתה לא יכול להראות ושעובדים אורה. אתה יכול, כי יד הדמיון הטובה עליך. אצלך זה לא עובד, אני יודע. כי הדמיון שלך לא הולך למקומות שאני מנסה להוליך. הדמיון שלך הוא מאוד ספציפי, מאוד מקובע. וזה בסדר, חוקי. בשבילך זה חוקי, לך זה עוזר לעשות את העבודה. הרווחנו. הדגם השלישי של ויז'ואלס, זה בהתאמה למסר. כשאתה מדבר על שוויון, כשאתה מדבר על אהבה, על אהבה בין עמים שונים, כשאתה מדבר על סוציאליזם, כשאתה מדבר על קומוניזם, כשאתה נותן את המושג קומוניזם ל-25 איש, כל אחד ימצא ויז'ואלס אחרים שבעיניו מבטאים את הקומוניזם. ככה זה. והאופציה הרביעית, אמרנו, אני מזכיר לכם, זה בא מעולם התיאטרון, על תמונות ללא קשר לכאורה. כלומר, האקדח שמונח במערכה הראשונה על השולחן, כבר מביא אותנו, הצופים, למחשבה שאם הוא מונח, מישהו יעשה בו שימוש. הוא לא שייך, אבל עכשיו אנחנו מפעילים את עצמנו כתסריטאים. יעני, ולאורך כל העלילה אנחנו מנסים לחפש מי יעשה שימוש באקדח. אם הוא היה מונח, סימן שמישהו ישתמש בו. הוא לא היה מונח סתם. ועכשיו אנחנו מנסים להלביש את השימוש בו על הדמויות השונות בסרט. זה הייתי השתמש, הקלפתי, אנחנו, ופתאום לא. היא לא תעשה, זה הוא יעשה. וזה, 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 וזה. יש סדרה שלמה של מי הרג את... את קין. אני לא אגיד את ההמשך. ארלוזרו. וכו' וכו' וכו'. בקיצור, יש ארבע אופציות מרכזיות לויז'ואלס. ואנחנו, הנטייה הטבעית שלנו היא גם בויז'ואלס וגם במלל להצמיד. כשאתה מדבר על שקיעה, אני רואה את אליזה מול העיניים, אתם רואים את השקיעה אצלה. אבל אם תראו אדם קשיש, הולך ונשאל על מקלו, ותדברו על שקיעה, כל אחד יראה שקיעה מסוג אחר. אם תסתכלו על ה... הנה, עם עושים משקפיים ועם זה, פתאום. בקיצור, יקיריי. ישי, האומנות בצילום, שאתה תעשה סרט כליל שמובן לכל מי שרואה אותו, הוא לא צריך שיסבירו לו. הוא, מה שהוא רואה, זה הוא רואה. ולא צריך הסברים. אני ממש מסכים איתך. ובגלל זה, כל מה שאתה ראית בסרט, זה מה שאתה ראית. אנחנו ראינו דברים אחרים. אני ראיתי סיפור. אני ראיתי סיפור שיש לו הקבלה מעולם הברווזים והברבורים לעולם האנושי. אם היית מוציא את המנגינה, רגע שהוא יושב, הוא יושב מול הילד. רגע, אם היית מוחק את המנגינה ורואה את הברווזים האלה בלבד, לא היית יודע כלום. על זה אני מדבר? על זה אני מדבר? בגלל זה כל הסרטים שלך על כל הטיולים באירופה זה עם מוזיקה אירופאית. אני טוען שנופים ישראלים צריכים מוזיקה ישראלית וסיפורים ישראלים. ואצלך הסיפור הוא כרונולוגיה. אבל אני מחפש בתסריט את הסיפור הקטן ככל שיהיה. ואני מחפש את הסיפור לא של איך להכין תבשיל מסוים או פרט טכני, אני מחפש את הסיפור שהוא יכול להיות שכל צופה ינתח אותו אחרת.
אתה תסתכל על זה ותספר לעצמך את הסיפור הזה, הוא יספר את הסיפור הזה, והוא יספר סיפור אחר. וזה הקסם הגדול של עשייה טלוויזיונית. ועל זה צריך להתאמן, חבריה. ואנחנו... אז מה? אני רוצה להגיד משהו, בבקשה. גם אני רוצה להגיד משהו. אני להגיד משהו, ישראל. את היית יכולה לעשות את הסרט הזה עם מה שעובד עלייך. נכון. אלכס, זה מה שמצא חן בעיניו. דרך אגב, המשוב הוא, לא סתם אמרתי לאלכס שלא יענה, תזכרו. משוב, ככה לימדו אותי בסמינר למורות לפני איזה 50 שנה, כשאני למדתי הוראה. המשוב הוא משהו שאתה צריך לשים אותו מתחת לכרית, לישון עליו יומיים ולהחליט מה לעשות בו. בדרך כלל, 90% מהמשוב אתה יכול לזרוק. וזה לא יעשה לך כלום, יש כאלה שזורקים 100% מהמשוב. ואני לא רוצה להזכיר שמות בתמונה מולי. אבל בגדול, בגדול. המשוב חשוב רק בשביל שתפיק ממנו תובנות לעצמך. ואת התובנות שלי, בזכות הניסיון רב השנים שלי, בהוראת העשייה הטלוויזיונית, אני מנסה להקנות לכם. אבל אני מזכיר לכם שכל מה שאני עושה, אני מביא אוכל לציפורים. אורך כל השנים. ואני אף פעם לא טוען שמה שאני אומר זה תורת אלוהים חיים. ממש לא. ואני כל הזמן אומר לכם שלפי מספר האנשים שצופים, כל אחד מהם יכול להביא תובנות חשובות, ונכונות לפחות כמו שלי. המשקל שלי במשוב הוא בדיוק המשקל של כל אחד מכם, בגדול. וכל אחד מכם צריך להחליט מה הוא עושה עם המשוב, לאן הוא לוקח אותו. במקרה הזה, התרגיל של אלכס היה להכניס את הצופה לסיפור. כי הגרסה הראשונה הייתה התאמה של מוזיקה פחות או יותר לנושא, אבל הגרסה השנייה הכניסה אותנו לסיפור. ופתאום אצל כל צופה זה יעורר משהו אחר, אבל בגדול אנחנו כיוצרים צריכים לעורר אצל הצופה שברגע שנגמר הסרט זה הוא לא שימשיך להתנהל בסדר היום הרגיל שלו, בסדר, יופי, מה, נהדר, מה, פעם. טיפ טופ טאפ, נגמר הסיפור. אני אומר לא. שהצופה יתלבט עוד פעמיים. שיחשוב פעמיים על הסרט שראה. שזה יעשה לו משהו. אז בכתבות... כן, אליזה. אני חייבת לומר שכצופה, אני לא מפסיקה לזמזם את השיר הזה כל היום. וכמובן לדמיין את הברבורים, והסרטון הזה עשה לי משהו. זהו. אז לפעמים זה כן עושה משהו מעבר לזה שרואים את הסרטון, והקטע הזה שהוא הוסיף, מדהים. אני מסכים איתך ב-100%, זה בדיוק מה שאני רוצה שהסרטון יעשה. בדיוק. זאת בדיוק המטרה שלי. סדר הצילומים אחר, אבל כן. בהחלט. וזה חלק מהעניין. ואלכס, הרבה תודה. נכון. ואני רוצה לספר לכם בסוד, גלו אילנה, תכף ניתן לך לדבר, צביקה שלום, ברוך בואך. אני רוצה לספר לכם שתובנות אפשר להפיק רק מעשייה עצמית. לפעמים מצפייה בסרטים של אחרים, אבל אם לא מיישמים את התובנות, אין לזה אפקט, זה יישכח אחרי פרק זמן קצר ככל האפשר, ואצלנו כגמלאים הרבה יותר מהר. אני מזכיר לכם את המושג של תובנה. תובנה זה משהו שלמדתי, הפנמתי, ואני הופך אותו להתנהלות אישית שלי בעתיד. הופך אותו לכלי התנהלות בעתיד. ואני חותם לכם שכל מי שעשה סרט וקיבל משוב והתמודד איתו ורכש תובנות בסרט הבא שלו, זה אמור לבוא לידי ביטוי. ואם לא,
אז יהיה עוד סבב של תובנות, לאט לאט, אנחנו לא ממהרים לשום מקום. הקורונה תקעה אותנו באבו אבו כמו שצריך, אבל אפשר לרכוש תובנות רק מעשייה. מדיונים כאלה ואחרים, זה הכל, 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 רק לא, זה לא הופך לכלי עבודה. ולכן אני מאוד ממליץ לכם, למרות כל המגבלות, וכל הקשיים וכל הדברים, לעשות. לעשות ולעשות, כי אם אנחנו רוצים לחזור לעצמנו איפשהו בתום התקופה הזאת, אנחנו חייבים לשמר את כישורי העשייה שלנו. יש הרבה כאלה ששכחו אותם כבר, לא רק בגלל הקורונה, אלא כתב שנתי קודם, ואני כבר... אני כבר יודע שהם נסמכים על על הקרדיטים שהם קיבלו בעבר ולא על קרדיטים על עשייה הנוכחית. אז אני מפציר בכם לעשות, ולא משנה אם זה שתי דקות, שלוש דקות, אם זה בתסריט מוזיקלי, כמו שאלכס בחר, או בתסריט מילולי, כמו שמשפחת בת בחרו לספר את סיפורי הגן שלהם, או בתסריט כזה או אחר. לא אכפת לי באיזה סוגי תסריט אתם עושים, אבל תעשו. אני רוצה להגיד... רגע, אילנה רצתה. זה נכון, אני מסכימה מה שאתה אומר על התובנות, שהרבה פעמים אתה גם רואה סרט בחוץ, ואתה עוד פעם את מדברת לקיר. שוכח הכל. אני רציתי גם להציג, עשיתי סרטון של דקה, והייתי שמחה... להציג אותו. אנחנו תכף ניתן לך את ההזדמנות. אוקיי. כן, לאה. לאה או רינה? את על מיוט. לגבי משוב, אז בסרט שהעברתי עכשיו לחני ולאביגדור על המצפור, לקחתי לתשומת לבי את המשוב שנתתם וביקשתי... זאת אומרת, גם עשיתי את הקטע הראשון של הגורים, הרגשתי שהוא ארוך מדי. ואני חושבת שברגע שאתה מקשיב למשוב, ואתה מרגיש גם בעצמך את הבאגים שיש לך בתוך הסרטון, אז זה משתלב ביחד. וברגע שיצרתי את זה, אני חושבת שזה נתן איזה צורה אחרת, צורה חדשה יותר טובה. יפה. רינה, מה רצית? אני רציתי להגיד שאני עשיתי סרט... על בסיס ראייתי, סיפור על בסיס ראייתי שהוא בקוויק. עכשיו שלחתי אותו, לא שלחתי אותו כמו שאני לא שולחת בדרך כלל את הסרטים, אבל הרגע שלחתי ואני אשמח אם תראה אותו. אוקיי. הסיפור הוא בלי מילה. איפה שלמה פה בעסק? שלמה פרש לנו? אה, זה לא מילה. לא, שלמה פה. התחסנתי. פה בתמונה, יכול להיות שהוא לא נוכח. אהה. אוקיי. אתה רוצה שאני אעשה שר? כן, חני. טוב, אולי אחרי זה, אולי כדאי קצת לדבר על מה שהיה בסדנה שהייתה לנו בשבוע שעבר. איזה סדנה הייתה לנו בשבוע שעבר? מי שואל, מה, איזה סדנה? סדנה של, זה, נתיב 98, איך קוראים לבחורה? שני. כן, למדת משהו חדש? מה? היא חידשה לך משהו? הוסיפה לך משהו? לא, לא. כשהגענו לעיקר היא עשתה מהר. אז למה שנדבר על זה? לא, היא הציעה שמה שנעשה... הם ביקשו הזדמנות להיפגש איתנו, נתנו להם את ההזדמנות, בסדר. לא, נשמע, אולי אחרים יש להם משהו. אה. מה היא דיברה? היא לא דיברה כלום. היא דיברה מלא מלא, וכשהגיעה לעיקר היא עשתה את זה מהר מאוד. היא הציעה בעצם לעשות, איך קוראים לזה? תקצירים. גריין לתוכניות שלנו. זה בעצם. גריין, ולהפיץ את התוצרים שלנו בתפוצות ככל שניתן ביותר אמצעים.
אם זה, איך זה נקרא, פייסבוק וכל המקומות האחרים. אז איך לעשות את זה? היא דיברה על בעיה טכנית בסוף, איך לקצר קטעים שאני, אם אני אראה לכם על הפורמט פקטורי, תוכלו לעשות את זה. הנושא הוא, לצערי הרב, לא רלוונטי, כי אתם לא נכנסים לפייסבוק. נכון, אתם, לא, אתם לא פעילים בעצם באף רשת חברתית. אתם, וואטסאפ זה רשת... לא חברתית. ישי, אל תגיד אתם, יש אנשים שכן... בנושאים תפקודיים. אל תגיד אתם לכולם. אתם משתמשים בה בעיקר להעביר רכילות וכל מיני פיץ' אף קס שוטים. אבל רשתות חברתיות אמיתיות, יש אחד בקבוצה הזאת שמשתתף, זה עמוס. בגדול. ואולי גם מרי מפעם לפעם. אבל אנחנו פשוט לא מחוברים לעולם הזה. מה שהם רוצים להעביר, ערוץ 98, זה להכין אותנו נפשית לזה שהערוץ גובר מהמסך. אבל זה מצוין, צריך ללמוד את זה. זה משהו שזה כלי מאוד חשוב לעתיד. נהדר. משום שבעתיד לא יהיה ערוץ 98, ויהיה רק הכל בווב. מרי, מתי את הולכת למקרר אצלך בבית? בדיוק. בואי תספרי לי רגע אחד, מתי את הולכת למקרר בבית? כשאני מכינה קפה ואני צריכה חלב. או? או כשאני מכינה משהו לאכול. אז יש כמה אפשרויות, או כשאת צריכה באמת משהו, או כשאין לך משהו לעשות. לא. לא אצלי. אז את חריגה. אבל רובנו ניגשים למקרר, גם כשאין לנו... מה נעשה? יאללה, הולכים להיפגש עם הדלת של המקרר. זה כמו שאביגדור פעם סיפר, שכל הגמלאים שאין להם מה לעשות, הולכים לקופת חולים. פעם אחת גמלאי לא בא, אז חבר'ה תפסו אותו יום אחרי זה, שואלים אותו, למה לא בא? אתה אומר, הייתי חולה. כן. זה הסיפור, בגדול. כן, אבל זה אורח חיים, לא נדרשים לרשתות החברתיות בגלל כל מיני סיבות כאלה ואחרות. אבל יום אחד זה יהיה הפלטפורמה היחידה, וצריך להתכונן לזה. נכון, צריך ללמוד את זה ולהתכונן. אנחנו נדבר על הפלטפורמה הזאת. אל תדאגי. אנחנו לא נהיה על הפלטפורמה הזאת. אנחנו נשאר... למה לא? זה בדיוק הניסיון הנועה שלי לעודד עשייה טלוויזיונית אצלכם. זה אותו הדבר. למה לא? לא, כי... פיקקו. אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו. מה? לי נראה שלהפוך סרט של 3 דקות לדקה אחת, זה לא בשביל, זה רק בשביל פרסום. זה לא מיועד לשם מישהו יהנה מזה, או יסתכל על זה, או שאולי יחפש דברים אחרים דומים. נראה לי שזה לא מעשי בכלל. כשאתה עושה סרט, אתה נותן את כל הלב שלך לעשות סרט באיכות טובה, בכל מיני דברים שאתה חושב שהם טובים. אבל כפתאום תיקח את הסרט שאתה חושב, אני לא אומר שלא צריכים מפעם לפעם לקצר. זה ברור שמותר וצריך לעשות. אבל לא לקצר את זה לדקה, לא נראה. אבל אחי, זה מלמד אותך הרבה מיומנויות, זה מלמד אותך מיומנויות שאתה אולי תשתמש בהם לעתיד בסרטים הבאים, לזקק את המידע. אני מבקש להזכיר שצביקה שלנו ביקש לא מזמן הדרכה איך לעשות סרט קצר מ3 דקות, נכון צביקה? יפה מאוד. אני לא יודע אם זה קשור לחבר'ה, לרשתות או לא קשור, אבל הוא ביקש וזה מעניין לדעת. זה הרבה יותר קשה לעשות סרט של דקה או 2, מאשר לעשות סרט של 10 דקות. בוודאי. אם תשאלי את הנכדה שלי, היא תגיד לך שממש לא, היא עושה סרטים בטיק טוק 15 ביום לפחות. טוב, טיק טוק זה משהו. היא רק בת 10. וזה צ'יק צ'אק, אני הלכתי לקבל אצלה שיעורי טיק טוק, כי היא ראתה לי איך בשעה, איך היא עושה סדרה של סרטוני טיק טוק. זה נורא פשוט להם, כי זה, הם נולדו לזה. הרי
לא אני... רק הראייה שלהם וההבנה שלהם והתובנות שלהם זה אחרת. ובדיוק מה שאני אומר, אנחנו בנויים לכלי תקשורת אחרים. אחרים. אבל זה לא יהיה עוד מעט. ככה גדלנו. כלי תקשורת האלה לא יהיו, הם צריכים להתכונן. מרי, זה כמו ללמד אנשים שנפגשים עם מחשב רק בגיל הפנסיה לערוך סרטים במחשב. יש כאלה גם. מישן אימפוסיבל. אני לא מאמינה בזה. אדם, אדם שנחשף לעולם המחשבים בגיל מאוחר, שלא גדל עם העכבר ביד, לא יהיה עורך סרטים אף פעם. אין עובדה. אני יודע את זה מקבוצות אחרות. במקרה פה, יש לי מלא חבר'ה שהם יודעי עריכה. כן, זה נכון. אבל בקבוצות אחרות, הם הולכים ואוספים כסף כדי לשלם לעורך שכיר, שיעשה להם את הסרטים. ועורך אף פעם לא יכול לעשות בדיוק את מה שהיוצר רוצה. נכון, והעורך עושה את הסרטים. הוא יושב שיח את איתו. היושבים שניים עושים. נכון. היוועדו שניים יחדיו בלתי אם נועדו. הפסקה קצרה, אילנה. בקיצור, זה לא היה מוצלח, סלמה, לא הייתה מוצלחת? אילנה, את מדברת אל הקירות. שר סקרין? אילנה, דרך אגב, הדוגמה של אילנה, זה אחת הדוגמאות הקלאסיות איך לא רוכשים תובנות. ככל שדיברנו אליה, שימי את המצלמה מולך, היא תמיד תדבר לקיר. אביגדור יצעק לה, והיא תמשיך לדבר לקירות. למה? התובנות. כי יש לה בצד מסך גדול, שעליו היא רואה אותנו, והמצלמה שלה תקועה באיזה לפטופ, איפשהו בצד ימין. אז היא מתעלמת מהמצלמה, היא מדברת אל המסך כל הזמן, והיא לא רואה שהיא מדברת לקיר, אנחנו רואים שהיא מדברת לקיר. בסדר, אני מדברת אליך, אוקיי. עכשיו את מדברת אליי, כן, מה את רוצה לדעת? אוקיי, עכשיו מה אתה רוצה שאני אעשה? אבל אתה אישי, חזרת לקיר, חזרת לקיר, שאלת שאלה וחזרת לקיר. יש לך... אני איתך, רגע אביגדור, אביגדור רגע. למטה, בתחתית המסך יש לך ירוק. כן, עשיתי שר. עכשיו תמזערי את המסך הזה למעלה מימין על הקו הבודד. כן. או, יופי. עכשיו נכנסת לשולחן העבודה שלך. כן. פה את אמורה להתמצא. הנה, יש לי פה, כל סרטון הוא דקה. אוקיי. כן. זה לא הסאונד של המחשב. תעשי רגע פוז. תקטיני את המסך. להקטין את המסך? כן. הקטנתי. תעלי עכשיו עם הסמן שלך למעלה. אוקיי. לאמצע המסך. ירד לך מסך שחור קטן מלמעלה. כן. שבצד ימין שלו כתוב מור. בצד, כן, מור, כן. תקליקי על המור. השורה לפני התחתונה זה share computer sound. share sound, כן. תקליקי עליה. תחזירי את הסימן להתחלה ותתחילי. טוב, תודה, עכשיו אני אדע. הכלב לא שלי. הכלב של לצידה של רינה עושה רעש. רינה, תפסיקי את ה... תסגרי את המיקרופון שלך. אה, נכון. חשבתי שזה שייך לסרט. זוכרת? מבט עורך. רגע, אני אתחיל מההתחלה ואני אצטרך את זה להקטין, לא? עדיין שומעים חלש. בפלא שמות. שנים רבות צחקתי את לאה על גבי, זה השם שקבע פתיד נמל חיפה. זוכרת מבט הוריי העייפים שגער וחתם. אלן, זה לא שם עברי, זה שם בריטי. בגיל שבע שחררתי המסע. החלטתי את הרי אילנה.
אולי בגלל שנולדתי בחג האילנות, אולי בגלל שעיני לאר הקוט. כך נולדתי מחדש, אילנה צברית ריאה, ולא אלנה מטרויה, שמלכים נלחמו עליה. אלא אילן, ששורשיו נודדים, הנלחם להניחם באדמה, להעמיד לפרוח, להביט לשמיים ולחייך. לעתים גרגרי החול הנישאים ברוח בפירמידות במצרים מעלים לי געגועים לארץ עתיקה בלתי נודעת. טוב, זה פשוט מערב... תעלו למעלה, תעלו למעלה, תעשי סטופ שייר על האדום. אוקיי. אל תסבירי, כן חבר'ה, תנו לה משוב. זה משהו מאוד אומנותי. האמת, לא כל כך הבנתי את כל המילים. זה משהו אומנותי, זה משהו שונה. כן. זה ערב שירה. אל תסבירי, אביגדור אומר שסרט צריך לעבוד על הצופה בלי שהיוצר יסביר לו משהו. אני מאוד אהבתי. אילנה, מזל טוב ליום ההולדת. מתי זה היום? לא, אבל זה חג האילנות. זה חג האילנות, זה נופל עכשיו בדיוק. אני חושבת שזה... לפי הקבלה זה שינה לך את כל החיים, אילנה. אהבתי. נכון, כי אם היית הלן, זה מתחיל בהי, זה משהו אחר לגמרי. ביוונית זה מתחיל אחרת, די. זה אחרת, החיים היו אחרים. אם אתה לא מבין בזה, אני אסביר לך, אתה מסביר לי דברים, מותר לי להסביר לך דברים. אבל כשאת מבקשת, אני מסביר, אני לא ביקשתי. אני לא ביקשתי, אני לא אומרת לך כי ביקשת, אני אומרת לך אולי בכל זאת ייכנס לך לראש משהו. אבל זה בסדר להקשיב אחד לשני, בואו נשמע, למה לא? כן. זה שינה לה את כל החיים לטובה. בסדר. מה שמיקי ניסה להסביר לך, זה על הדרך איך להכריח גמל לשתות את כל מה שיש בשוקת. נותנים לו בקו הביצים. עם שתי אבנים. אני רוצה להגיד לשיר. אני יכולה להגיד לשיר? אילנה, אני מאוד אהבתי את השיר, ולא חשוב איך הסרט היה, אבל את השיר מאוד אהבתי. ואני אגיד לך איפה הקשר, כי לי יש קשר אישי לזה. אני גם עליתי מחול, והשם שלי היה יוליאנה, ועד הצבא בחרתי יהודית, והייתי יהודית בלי לשנות בשום מקום. ובצבא, בלשכת גיוס, קראו קלמן אילנה, ואני לא הגבתי כי זה אני לא אילנה, אבל הם עשו מיוליאנה אילנה, ואז הלכתי למשרד הפנים ושיניתי את השם ליהודית. אז אמרתי לי, יש קשר דווקא לאילנה, שלא התחברתי לשם אילנה, אלא בחרתי יהודית. אז יש לנו משהו משותף. אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, הקטע שאת מקריאה אותו, הפיוטי, מאוד יפה. העריכה והסרט על הפנים. רואים אותך מקוטעת, הקוץ הזה הוא גם כן קצת מקוטע. התמונות שזזות מאוד לא מקצועי, מאוד. אבל הרצון שלך ואת ממשיכה לעשות, זה יוצא מן הכלל, יפה מאוד. טוב, זה... טוב, קצת... אבל האיכות היא לא משהו. תראי, את רואה את זה גם באיכות של זום. כן. האיכות של זום. זה נכון שהניקיון בעריכה חסר לה, היא לא עורכת מקצועית עדיין, יש לה מה ללמוד. אבל אני חושב ששכחת מימד אחד לפחות, זה את המוזיקה. כן, זהו. לא ידעתי איזה מוזיקה. כלומר, צריך לזכור שחלק מהדברים שאנחנו צריכים לדבר עליהם ולתרגל אותם, כעשייה, העריכה, הממוחשבת היא עריכה בשכבות. שכבה אחת זה השכבה שלך,
מספרת את הסיפור. הוויז'ואל שמופיעים זה שכבה אחרת. זה כבר תמונה מוספת וכו' וכו' וכו'. גם במוזיקה יש רומטון, שזה פסקול מוזיקלי אחר, יש את ה... במקרה הזה זה מה שאת מדברת, ויש מוזיקה ברקע שיכולה לחבר את הצופה ולתת קצב נכון לעשייה. אני אגיד לך למה. כי בגדול, כשאת מתחילה לדבר, אותנו הכנת נפשית שזה סרט של דקה. אבל הצופה לא יודע את זה. ויכול להיות שאחרי 50 שניות הוא... זיפ-זיפ, ולא שמע שזה דקה בסך הכל. ובגדול, זה חלק מהתפקידים של המוזיקה. להכניס את העסק, והרבה פעמים כשאתה, יש לך מוזיקת רקע, זה חלק מהמחקרים שנעשו בשעתו, הצופה זורם עם הקצב המוזיקלי ונשאר בכתבה. נכון. זה היה, לא שמתם לב, אבל זה היה הבסיס של אלכס. כן. המוזיקה הזאת, שכל אחד מאיתנו זמזם אותה בנפשו, אפשרה לו להשאיר את הגרסה הראשונה לפי האורך של כל השיר. כי ידענו את השיר וזמזמנו אותו וזרמנו אותו, אבל זה לא היה קצב טלוויזיוני, כי מי שלא הכיר את המוזיקה הזאת ואת המשמעות שלה, לא היה זורם עד הסוף. לא היה זורם עם ארבע דקות, היה נעצר אחרי שתי דקות. טוב, תפסתי את הפרינציפ, כמה זמן? הוא יכול לראות ברבור שוחה בבריכה. נכון. לבד. אבל ברגע שאתה מתחבר למוזיקה ולמשמעויות, זה כבר נותן לך את הערך המוסף של הפסקול המוזיקלי. הרבה פעמים. ולכן יש חשיבות למוזיקה, זה חלק מתסריט העריכה שדיברנו עליו. וצריך לחשוב על המוזיקה שמתאימה באמת לנושא, ולא סתם מוזיקה של מעליות או מוזיקה של... תן לי פה איזה מוזיקה כי... לא, זה חלק מהתכנון. צריך לחשוב על זה בצורה מוסדרת. בתרגיל שנתת לנו בקורס, בסרטון הזה של הלימונים שאני עשיתי, אני חושבת שהמוזיקה של המישן אימפוסיבל עשתה את כל הסרטון. ככה אני הרגשתי. תשימי אותו. איך אני עושה את זה? רגע, אני צריכה... שר סקרין? כן. כן. סליחה, הייתי במיוט. תלחצי על שר סקרין, תורידי הכל ותראי את המסך שלך. רגע. יופי. לא עשית. לא עשית שר סקרין. עשיתי. לא. רגע, עוד פעם. חכי רגע, חכי רגע. לחץ על השר סקרין, יפתח לך מסך לבן. כן. בצד שמאל שלו למטה, יש שר קומפיוטר סאונד. יש שר סאונד. שר סאונד. בצד ימין יש שר כחול. נכון. על הכחול. אוקיי. יפה. עכשיו תמזערי את המסך הזה על הקו הבודד משמאל למעלה. משמאל? רגע. לא, לא, היא רוצה להוריד מה... תמזערי משמאל למעלה את המסך הלבן. כן. יפה, עכשיו את בשולחן העבודה שלך. כן, אבל רגע. איפה הסרט? הנה, משימת הלימונים. למטה מימין. כולנו רואים. כן, אבל אני לא רואה את זה. הנה, את הלב. עוד טיפ-טיפה ימינה את הסמן שלך, טיפ-טיפונת. לא. אני רוצה להזיז את המסך הזה. איזה מסך את רואה? לא, של הזום, זה עולה לי על המשימת לימונים, רגע. זום. לא יכול. אוי ווי, הנה. בסדר. יש לי רעיון, אז בוא נעשה מהסדר לימונדה.
תעצרי רגע, לאה. תעשי רגע פוז, לאה. בסדר? תעלי למעלה למסך עם הסמן שלך, אל הירוק שלמעלה. ירד לך מסך קטן שחור. רגע, אין לי... לא, לא, לא שם, לא שם, לא שם, לא שם, לא שם. מה? לא שם, באמצע המסך. כן. למעלה. נו. ירד לך מסך קטן שחור מלמעלה, שבצד ימין שלו יש משבצת שחורה מור. רגע. רגע. את רואה את המסך קטן נגלל מלמעלה, בצד ימין שלו יש מור. אני לא רואה מור. יש נקודות. הנה, הנה, כן. תקליקי על המור. כן. ולמטה, השורה לפני האחרונה, זה שייר קומפיוטר סאונד. שייר סאונד. תעשי שייר סאונד. Okay. עכשיו תעשי, עכשיו תעשי, תחזירי את הסימן להתחלה ותעשי פלי. רגע, רגע, רגע. עכשיו תחזירי את הסימן של הסרט להתחלה ותעשי פלי. יופי. ותגדילי, רגע, שתגדיל את המסך של הסרט. אפשר גם להשאיר אותו ככה. אבל. לא. אוף, נמאס לי מכל הזומזומניה הזו, אני מרגיש כמו לימון ספות. יש לי רעיון. אז בוא נעשה מהסגר לימונדה. אוקיי, אני הולך לקטוף לימונים בחוץ. צחי, צחי, תיזהר. אל תדאגי, אני נזהר. אתה זוכר מה קרה בפעם הקודמת? בפעם הקודמת שקטפנו את הלימונים, עד שבאנו לאסוף אותם, השכן כבר רץ איתם ביתה בתוך השקית. אתה זוכר מה שקרה? וואו, הפעם הצלחנו. איזה לימונים יפים, צהובים. נכין סקיני ביץ' עם לימון, וודקה, סודה, ונוסיף גם ננה, זה יהיה משודרג. יאללה, לזום זום הבא, לימון מוסיף המון. תציע לסטופ שר האדום למעלה. יפה מאוד. אתם מבינים? וזה סרט של מתחילה. סיפור שלם בדקה ומשהו. סיפור שלם עם מתח, עם זה. נתת את הפתרון מהר מדי, אבל בסדר. אתה זוכר מה קרה בפעם שעברה? תשאירי אותנו במתח. האמת זה סיפור אמיתי. בסדר, אבל תשאירי אותנו במתח. הלימונים נפלו בצד של השכן. הוא היה צריך, הבעל שלך היה צריך לחזור עם הלימון ולהגיד, הפעם השכן לא הספיק לקחת לפניי. ואז היה פותר לנו את הסיפור. כלומר, תשמרי אותנו, אתה זוכר מה קרה בפעם שעברה? אנחנו לא זוכרים. אז תני לך. אבל אם זה נפל, אם זה בצד של השכן, אז הוא יכול לקחת. כל אחד בונה לעצמו את התסריט. מה קרה בפעם שעברה, רבק? מה השתבש? כולה להוריד לימונים מעץ. בסדר. אבל הרעיון יפה, והמוזיקה נכונה, והכל בא בהתאמה, ובסך הכל יחידת זמן קטנה וסיפור שלם. יופי של עשייה. זה בדיוק מה שאני אומר, חבר'ה. פה אתם מתרגלים את כל המיומנויות. גם תסריט, גם צילום, גם דיאלוגים, וגם עריכה. כן, יקירה, מי רצה לשתף? זהו?
רינה רצתה לשרתף. רינה. גם מיקי, מירקי יש לו איזה סרטון. אני. מיקי, נו, שתף אותנו מיקי. זה השיעור של הפורמט וקטורי, השאלה אם זה הזמן עכשיו. רוצים? קדימה. למה לא? מה, אנחנו ממהרים לאנשהו? אני לא. אני גם לא. אוקיי, אז ניגש לפה. נוריד את זה. נוריד את זה. זהו. אוקיי, אני אתחום את הקטע הזה, כמובן אין לנו הרי יותר מדי הרבה זמן. נו יאללה. אנחנו נדבר על פורמט פקטורי, שזה אחת מהתוכנות שאני עושה בה שימוש לקבלת פורמט רצוי מכל מיני פורמטים שאני מקבל. בין השאר פורמטים זה יודע להמיר, אבל גם תכונות נוספות יש בה, בתוכנה חינמית וממולצת להורדה. בשביל שנעשה את זה יותר קצר, אז אנחנו יכולים להמיר פורמט וידאו, אנחנו יכולים במגוון רחב של מקורות לפורמט נבחר, כמובן, אנחנו נבחר כמובן אחר כך, אני אדגים את ה-MP4, אבל יש כמובן אחרים. יש כאן גם יכולת לשנות פורמטים של אודיו, ויש מגוון מאוד גדול שלהם לפורמט מאוד רצוי שלנו, אנחנו נעשה את זה ל-MP3, ורק נדבר, אבל בלי הרבה דוגמאות, פורמטים של מסמכים, מ-Word ל-PDF ועוד כאלה ואחרים. וואלה. ויש לו גם תכונות לשחק עם ה-DVD, ואני לא אגע בזה במיוחד, שזה לטעמי דבר שהולך למות. והקבצי תמונה כבר בעצם אמרתם, נכון? הקבצי תמונה, אז דיברתי על זה כבר. וזהו זה, אז יאללה, ניגש לעניינים. אני מדבר על תוכנה שאצלי נמצאת בתיקיית המרות, ויש לי כמה וכמה כמו שאתם רואים, ואני בוחר פה את הפורמט פקטורי. רואים אותה? הנה, היא עלתה. פורמט פקטורי, כאמור, תוכנה חינמית, וחבל לא לעשות בה שימוש, אלא אם כן יש לכם תוכנה מקצועית, שאני לא יודע כמה שילמתם עליה ומה יכולותיה. אנחנו נבחין כאן בכותרת וידאו, רואים פה למעלה? כשאנחנו בוחרים להמיר וידאו, אבל למטה, כאן, יש לנו אפשרות לעבור לאודיו, כמו שאתם רואים, או לתמונות, כמו שאתם רואים, מכל פורמט לכל פורמט, אין שום בעיה. מסמכים, כמו שהסברתי קודם, לשחק עם פורמטים בין וורד ל-PDF, ולשחק כאן, זה לא כל כך מסתדר לי, בין משחקים של ה-DVD, אני לא עשיתי בזה שימוש, אני לא מתיימר לשחק ולהסביר לכם, וכלים שזה לא בדיוק עובד. יש כאן כלים שאתם רוצים לקבל משהו, פרטים על החומר שבידיכם, אז אתם לוחצים פה, נוחצים פה בקובץ ומקבלים כל מיני פרטים, חשובים או לא חשובים עליו, ולכן אני לא מרחיב את הדיבור, ואני חוזר עכשיו לוידאו. אני אקח כאן דוגמה, אני אראה לכם דוגמה, למצב שיש לי בין חומרי הגלם איזשהו קובץ, והופס, הוא לא רוצה לעלות לי, אוקיי? אני מוריד את זה למטה, פותח עכשיו את הקורל שלי, מיקי, עד ש... אוקיי. ואני רוצה לעלות סרטים. אני פותח כאן את זה.
אני אעלה פה למעלה ואני אחפש וידאו, איפה הוידאו, הנה וידאו, ו... יש לי פה שניים, אני בטוח שאני ראיתי שלושה, אני מוריד את זה למטה, ונראה מה חסר לי, אני אלך עוד פעם לוידאו, איפה הוידאו פה? גלם, נו, איפה זה היה לזה? מה אתה מחפש? את את התיקייה שם, שם זה נמצא, תוך מפעל הפורמטי, אוקיי, אני אעבור בדרך אחרת, מפעל הפורמטי, שיט. אוקיי, בווידאו, יש כאן שלושה סרטים, אתם רואים, יש כאן אחד, שתיים, שלושה, את הזה אני לא רואה, רואים את הדבר הזה? זה לא היה. בואו נעשה את זה שוב. מיקי, הבטחת שתעשה לנו את זה ביחד, שאנחנו נעשה ביחד איתך. בינתיים, שיט, סליחה. אוקיי, הנה. אני כאן בווידאו, באים לתיקייה, ויש לי כאן שלושה. מה שזה אומר, שהקורא לא יודע לקרוא את הקובץ הזה. מבינים מה שאני אומר? כן. אוקיי. מה אני צריך לעשות? לבוא לכאן, לקחת את מפעל הפורמטים שלי, ולהפוך את המג'רסה חברים ונכדים לפורמט שקורל כן ידע. איך עושים את זה? אוקיי. אני קורא חזרה למפעל הפורמטים שלי, שהוא פה. אומר לו, כל מה שתקבל עכשיו תהפוך לי ל-MP4, אני לוחץ פה, ואז הוא אומר לי, הוסף קבצים, אני אלחץ כאן על זה, הוא יביא אותי, אתם רואים כאן מה ג'רסה חברים? אני אבקש את זה, ועכשיו הוא מבקש ממני תגדיר את היעד, נגיד שאני רוצה שזה יהיה באיכות אופטימלית, בוא נגיד שלא, אני אבקש איכות קצת יותר קטנה כדי שהוא יעשה את זה מהר, חבל לי על הזמן, אבל זה מה שאני מבקש, אני אעשה כאן אישור כמובן, ואני אגיד לו איפה אני רוצה לפגוש את הקובץ הזה אחרי שהוא יומר. אני אבקש לשים אותו בקובץ המקורי, רואים כאן? כן. זה בייחוד לחבר'ה שלא יודעים אחר כך למצוא בתוך המחשב שלהם איפה במקרה התוכנה שמה את הקובץ שהם רצו אותו. אני אומר, תחזיר אותו לאותו מקום, אין בעיה. עוד דבר אני יכול להגיד לו, כדי שהוא יבדיל בין השם הזה לאחרים, תגיד כאן, איכות, בשם הספר, הקובץ תוסיף איכות נמוכה, כדי שאני ידע לאבא שיש לי עוד אופציות אם אני רוצה לטפל בקובץ הזה, ואני אומר לו, אישור, והתחל. נו, לעזאזל. עובד, עובד, עובד. עובד, עובד. כן, אבל נורא לאט, אני רציתי שיעשה את זה, בסדר. זה ייקח אז, בוא נגיד... בגלל הזום אולי, בגלל, אני לא יודע בגלל מה, הוא עובד הרבה יותר לאט, הוא עושה את זה בדרך כלל, בתוך דקה, אולי שניים ג'יגה שלם. אבל טוב, בוא נצטרך כאן להתאפק. בקיצור, עד שזה יגמור לעשות את העבודה שלו, אני רוצה להראות לכם דברים אחרים שיש פה, שאני לא ארחיב עליהם את הדיבור, כי יש לכם את זה בתוכנת העריכה. למשל, אתם רואים כאן ספליטר, הוא יכול לקחת סרט ולהפריד בין סרט, לבין הסאונדטראק שלו, אבל זה גם, כל תוכנה יודעת לעשות את זה, לכן זאת לא מציאה גדולה. מה שהתכוונה המדריכה שלנו, שבוע שעבר, זה קליפ מהיר, רואים כאן?
אתם לוקחים את הסרט, אומרים לו מאיזה דקה עד איזה דקה אתם רוצים שהוא יקצוב את הסרט, הוא שולח לכם את הקטע החתוך הזה למקום שאתם מבקשים לפי השיטה שהראיתי קודם. זה יכול להיות בתיקיית המקור או איפה שאתם רוצים. הדבר האחר שהוא עושה, רואים פה את הקטע הזה, הורדת לוגו. זה יותר מהורדת לוגו, זה יכול למשל, אם אתם, יש לכם כתוביות בפולנית ואתם רוצים לכתוב במקומם כתוביות בעברית, אז הוא מוחק את הכתוביות, הוא מטשטש בעצם את אזור הכתוביות ומאפשר לכם להוסיף משהו אחר. רואים את הקטע הזה? כן. מה תוכנה? מה שכאן יש עוד קטע שהכתוב הזה זה מסך. רואים את הדבר הזה? הוא יכול פשוט לצלם את המסך אם אתם רוצים להדגים משהו, אתם רוצים קטע כמו שבזום, אתם רוצים קטע מסוים של השיעור, אתם יכולים לדגום את המסך ולהוציא ממנו קטע מתוך המסך או את כל המסך. מיקי, אתה שומע אותי? שומע. הורדת לוגו גם מוריד סימני מים וסימני זכויות יוצרים? כן, זה הרעיון, הורדת לוגו, כן, אבל אני אומר, מבחינתנו, איפה זה שימושי גם? טוב, מי שרוצה להוציא סימני מים, כן, אבל זה בעצם, זה מטשטש את המקום ו... רואים את השרידים, יש תוכנות יותר יעילות בשביל לעשות את זה. כמובן שאתם יכולים להמיר כל דבר ל-AVI מי שצריך וכו' וכו' במקום הזה. אני חושב שפה זה נגמר, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כמה נשאר לנו פה? עוד רבע דקה, יאללה. נמתין בסבלנות. בקיצור, אני מזכיר לכם, אתם עושים אישור, אל תשכחו פה ללחוץ, כי אתם רגילים לעשות אישור, ושהוא יתחיל לעבוד, הוא ממתין עד שאתה תגיד לו פה להתחיל ללכת. אז שימו לב לזה. דרך אגב, תקיעת היד אתם יכולים כאן לראות גם. רואים כאן? אתם לא צריכים לזכור. אני אפתח את זה כאן ותראו את תקיעת היד של זה. כמה עוד יש לנו? מה זה ממזג וידאו? מרבב? מדבב? מרבב זה שמקבלת ממספר מקורות ומקבלת את הצורה אחת, זה בעיקר, אני לא רואה את זה בשבילנו, אבל מרבב זה הפוך ממפלג, הוא מקבל ממספר מקורות ויוצר יצירה אחת. אני חשבתי שהוא נותן שם אפשרות דיבוב, כי יש שם... לא דיבוב, מרבב זה ריבוב. דבב. זאת אומרת, אם הוא מקבל ממספר מצלמות? בין השאר, כן. אוקיי, נדמה לי, עכשיו אתם תשמעו מוזיקה שמסמלת את גמר הטיפולים. זהו זה. נגמר. רואים פה? מה? עכשיו בואו נלמד עוד כמה דברים. הוא אמר שהוא הוריד את הסרט מג'יגה שלם. ל-72 מגה, רואים פה? כן. זה תכף, אני אסביר לכם איפה זה מועיל לנו, שאנחנו רוצים להעביר לוואטסאפ, ווואטסאפ לא מקבל יותר מ-60-70 מגה, אז כל יצירה שלכם, כדי שתעבור בקלות לוואטסאפ, להעביר את אותו... אוקיי, בוא נפתח את זה ונראה. אוקיי, בוא נראה מה קיבלנו פה. רגע, מיקי, רגע, יש מישהו שעובדים על ידו ויש רעש. נא לכבוד. כן, מיקי. אוקיי, בואו נראה איפה זה כאן. עכשיו יש רק שלושת הקבצים. אוקיי, עכשיו בואו נקרא עכשיו שוב לקורל שלנו. אני מבקש כאן להגיע. הולך עוד פעם לוידאו. איפה וידאו? הנה וידאו. בבקשה, שלושה קבצים פה. אוקיי, אני לוקח את שלושתם, אופן, והנה אני יכול את שלושת הקבצים לשים פה אחרי ההמרה, כן. יפה. אוקיי? זה התהליך, זה מהר. את אותו דבר ממש,
אם אני מקבל סאונד, אני אבקש עוד פעם לעבור לסאונד, אודיו. רואים פה? אני אומר, אני רוצה את כל הקבצים שלי, ננקה את הרשימה. אני רוצה את כל מה שיש ב-MP3. אני חוזר עכשיו במקרה שלי לקורל, איפה הקורל? אופה, סליחה. ואני רוצה להביא מוזיקה. בואו נסלק את אלה, את אלה. אני הולך לקבצים שלי, יורד לסאונד, את אלה. אוקיי. כאן יש לי כבר שלישייה, אחת מהם לא היה, אני כבר אמרתי אותם לצערי, לא הראיתי לכם איך לעשות את זה, אז בואו נעשה את זה בחפיף. אני קורא לסאונד קארד, אני אומר, תן לי הכל שזה יהיה MP3, אוסף קבצים, עכשיו אני הולך לסאונד, אופה, לסאונד, הנה, בבקשה, אני אקח את שלושת אלה, תראו, בבת אחת שלושה, לא צריך אחד אחד, ואופן, תודה, הלאה, יופי, יש לי כאן שלושה, כולם יהיו מאיזה פורמט שיש להם, יהיו עכשיו MP3, אני מגדיר את היעד, במקרה זה אני רוצה איכות גבוהה, כי סאונד לא לוקח הרבה מקום וכדאי שתהיה באיכות הגבוהה ביותר. אישור, ואני רוצה שיהיה, שימו לב, ברירת המחדל שלו, אתם רואים פה למטה, Format Factory Output, רואים כאן? אני אגיד, לא, תחזיר לי אותה, לא, אני אתן, אתם יודעים מה, שילך לשם. Format Factory, בשביל אלה שאחר כך יחפשו ובכל זאת ישכחו מה שהם צריכים לעשות, אני אעשה כאן אישור, ותזכרו ללחוץ פה התחיל, לא שמים לב, והחבר'ה לא מבינים למה זה לא עובד, ואופס, את זה הוא יעשה. תרד עליי, תרד עליי. כן, את זה, זה ילך מהר, אתם רואים, הוא עושה את זה באמת מהר. קודם אמרתי ג'יגה שלם, ואיך אומרים, לקח קצת זמן. כנראה בזום. זה מגביל או מעביר? מגביר את קולם, את זה הוא כבר גמר, את זה הוא גמר, ואת זה הוא גמר. אוקיי, בואו נלך לראות איפה זה. Format Factory Output, בבקשה. זה לא פה, זה יהיה ב-E, אני רואה, אוקיי. זהו, Format Factory Output, שני קליקים, בבקשה, רואים את כל השלישייה הזאת? כן, כן, כן. אלה שלושת ה... זה מוזיקה שאתם לא תרצו לשמוע, היא מוזיקה לפית, אז אני לא אשגע אתכם, חיפשתי אבל פורמטים שהמחשב לא הכיר, ועכשיו הוא כבר כן מכיר. פחות או יותר, זהו זה. עכשיו, להראות לכם איך לקצר סרט. אני לוקח, לא לקצר, אלא לצמצם אותו. אני לוקח במפעל הפורמטים, מבקש שהכל יהיה נגיד MP4, אני מוסיף קובץ, עכשיו אני אקח קובץ קצר, אני אקח למשל, את זה. והגודל שלו הוא 40 מגה, ואני אומר לו, אני רוצה שיהיה יותר קטן. אני אלך להגדרת יעד, במקום אופטימלי אני אבקש שזה יהיה הגודל הכי נמוך, נמוכים. אני אגיד לו אישור, ואני אגיד לו אישור, כן, ולזכור, התחל. לוקח התחל, הוא יעשה את זה, אני מקווה, עכשיו, מהר, הנה, אתם רואים איך שהוא רץ? הוא רץ, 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 רץ. בבקשה, הוא עשה ממנו, עשיתי ממנו ממש קציצה ל-2.7, לא צריך לרדת לזנות, אפשר לרדת ל-40 מגה, גם מסרט שהוא גדול מאוד, לשחק, עוד פעם אני אראה לכם איך, כי זה הכלי שאני משתמש בו הכי, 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 הכי הרבה, באמת.
כי רוב הפורמטים היום זה MP4, אבל כולם נורא גדולים, ולכן אני תמיד לא יודע, MP4, אני מוסיף קובץ, לוקח, לא משנה דבר כזה, כמה הגודל שלו עכשיו, 164, רואים פה? הולך להגדרת יעד, וכאן אני משחק עם זה. איכות גבוהה, איכות בינונית, איכות נמוכה. פחות או יותר, איכות בינונית עושה לכם מהסרט 10%. אם זה ג'יגה, זה יהיה 100 מגה, ואם זה יהיה 100 מגה, זה יהיה 10 מגה, סדר גודל, אל תתפסו אותי במילה. אני רוצה איכות בינונית, בבקשה, אישור. אישור כאן, סליחה. ואתחל. אני לא יודע אם זה קשור לזום או לא, בדרך כלל הוא פשוט רץ. המחשב כנראה דורש נשחת במשאבים שלו. זה היה 164, ביקשנו בינוני, זה יהיה בסביבות 16-20, נדמה לי. בואו נראה. ואת זה אפשר להעביר בוואטסאפ בכלו בזלזול. רגע, דקה. דרך אגב, אם אתה נמצא בקורל, אתה יכול גם בקורל להפיק את זה. אפשר בקורל, זה נכון, אני עושה את השימוש הזה, בפורמט הזה, הוא עושה את זה במהירות ובכיף. בקורל אתה יכול לבקש שאת עוצרת, אבל אני גם בקורל, כשאני עובד, אני מבקש את המיטבי. אני עושה את זה פעם אחת ומבקש הכי טוב. אחר כך, אם אני צריך להעביר את זה בוואטסאפ, אני מוריד את האיכות בצורה הזאת. זה לוקח הרבה יותר מהר מאשר מההתחלה לעשות את הרנדרינג. תגידי, יש מצב שאנחנו נקבל... מ-164 עשה את זה ל-14. מה? ראיתם? מ-164 ל-14, סדר גודל. הפרש גדול מאוד. נכון, והוא שומר על איכות יפה מאוד. זה הקונץ. זהו זה פחות או יותר ככה בריצה קלה. מי שיש לו בעיה, פונה אליי ואני מסייע לו אישית. אני יודע מי... מיקי, אולי תשלח לנו בבקשה את ההוראות שהראית בהתחלה? אני הראית שאפשר לקחת קטע, אולי אפשר לקחת רק את הקטע שעשינו רקורדים, את הקטע שלך, שזה יהיה לחוד. בסדר, בסדר גמור, מי שרוצה. אני אערוך אותו, קצר אותו את כל הזמני העריכה והבלבול שהיו, ואני אשלח לכם. רק את החומר שלך, כדי ש... שלח לי את הקטע. מיקי, תחזור תצא משיתוף מסך. סליחה, סליחה, נכון. איפה שלמה? כן, אני פה, אני שומעתי אותך, ואיך אתה קורא למפעל ה... פורמטים. הפורמטים. כן. אני אנסה לחתוך בסדר, אני אעביר לך. אוקיי. זהו זה, חבריה. ישבתם מספיקה. אני מודה לכם על ההשתתפות. רגע אחד, עוד דבר, ישי דיבר על זה, שימו לב לבקשה של יוחאי, קחו חלק, אם אתם רוצים, כמובן, בסדרת ההרצאות והסרטים, נשארו עוד שלושה מפגשים, תעבירו לו את הכסף, לא בביט, אלא בהעברה בנקאית. מי שיש לו בעיה בהעברה בנקאית, ישלם לי את הכסף ואני אעביר לו את התמורה. בינתיים זה הסידור שעשיתי עם רינה, אני מקווה שאתם עצמאים ויכולים לעשות את זה לבד. זהו זה. כן חברים, יש עוד מישהו ש... ישי, אני עשיתי שני סרטים השבוע שעבר. אחד, עבדתי עליו איזה שבועיים, סרט על ה-NBA, העליתי אותו, אני לא חושב שאולי כל כך הצלחתי, כתבתי מסודר, עשיתי תחקיר, למדתי, הכנתי תסריט, עבדתי עליו איזה שבועיים. השני, פשוט בא אליי מישהו שהוא ההיסטוריון הבלתי רשמי של חיל האוויר, וביקש לראיין אותי על מלחמת יום כיפור, אז יש לי רעיון ארוך איתו של 50 דקות, והוצאתי מזה קטע קטן על מלחמת יום כיפור, זיכרונות ככה מה שנקרא, זה שני הסרטים האלה הם ארוכים מעל 15 דקות, אני לא חושב שכדאי להציג אותם פה. אתה יודע מה? בואו נתחיל איתם בשבוע הבא. כדאי להסתכל עליהם לבד, זה ארוך פשוט.
אז בוא נעשה תרגיל אחר. שלמה. כן, אני שומע. בואו נתחיל את המפגש בתשע, נקדיש אותו לשני הסרטים שלך, רק מי שרוצה, וכל היתר יצטרפו בעשר. אפשר גם בחמש בבוקר, יש כאלה שכבר מתעוררים. אנחנו בתשע נפגשים. בתשע סגרנו בשבוע הבא בתשע. בסרט של NBA, אני... הייתה לי שם הפרת זכויות יוצרים, ולפי ההנחיות של יוטיוב, מחקתי חלק מתוך הסרט, אני עוד לא יודע איך זה נשמע בדיוק, אחרי המחיקה. אוקיי, תתארגן, עמוס, תתארגן, אנחנו בשבוע הבא נתחיל בתשע, ונראה את הסרטים, וכל מי שלא רוצה, יצטרף בעשר למפגש ה... לא, חשוב שעמוס יגיע. אני משתדל לקום. אוקיי, חבריה, תודה לכולכם על ההשתתפות, תכינו סרטונים. ותראו את הסרטים שצביקה שלח. כן. ביי, שלום לכולם, בתיאבון למיקי. ביי. מיקי בתיאבון. תודה.